הריקוד של רוני סימנטו, שיר מגרש את החושך, ריקוד נהדר, קצת גרוזיני, ואני מראה, בית אחד, שלושה חלקים, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, זה הקטע הקשה ברצף, אחת ושתיים ואחת שתיים שלוש, ואחת ושתיים ואחת שתיים שלוש, המשך, שתיים, בעיטה, סיבוב ימינה, משקל, משקל. למרכז, כתף ימין, צעד תימני, שמאל ימין שמאל, ימין שמאל ימין. עושה את זה ברצף, וזה יוצא כך. ימין, שמאל, 1, 2, 3. שמאל, ימין, 1, 2, 3. 1, 2, בעיטה, סיבוב ומשקל. פנימה, צעד תימני, בשמאל וימין. עכשיו, רק קצת האצבעות, יוצא כך. שמאל, ימין, שמאל וימין. ימין הפזמון. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אחת ושתיים, סיבוב, ידיים, הופ, ים, פם, פם, מחיאה, וימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. משקל, משקל, סיבוב, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, פנימה, שתיים, וזה כל הריקוד.